Close your eyes. Take a deep breath. מה זה המילים האלה שיצאות לי מהפה? לא רק הייתה פה קרקע כדי שאוכל לשבור עליה את המפרקת. Kobe, talk to me. Kobe, is everything okay? Please step out, Kobe. What happened? What did you see? יהודיה שבעבור 200 מרק לראש, זכויות יתר והגנה על משפחתה, הייתה תפסנית של הגסטאפו.